בתחילת דרכה זכתה המחאה החברתית לסיקור נרחב ואוהד מצד כלי התקשורת המרכזיים. במהרה, יחסי החיבה נהפכו ליחסי עוינות ואף זלזול במחאה ובמי שלקח בה חלק. אישור לטענות אלו הוצג השבוע במחקר חדש של מרכז קשב. כן, ללא ספק, אנחנו הצבענו במחקר על מניעים אפשריים לסיקור הזה. הצגנו מניעים אידיאולוגיים, הצגנו מניעים כלכליים. אין ספק שמרגע מסוים העיתונאים קיבלו הוראה להפסיק לסקר את המחאה. חברו לכך לחצים פוליטיים ולחצים כלכליים, ובשורה התחתונה הסיקור גבה. אישור נוסף לממצאי המחקר התקבל מאנשי תקשורת במסגרת דיון שבו טענו כי התפנית באופן הסיקור אינה מקרית בכלל. כבר היו אורחים ראשיים של כלי תקשורת שהסתובבו במסדרונות המערכת, בין אם פיזית ובין אם בסמסים וטלפונים, ובמשך ערב שלם באותו מוצאי שבת התעקשו שתמונות הבנק הנפרץ או הנשדד יהיו בכותרת הראשית. הייתה התעקשות גדולה שלא התמונה של המכות שחוטפת דפני ליף תיכנס, ולא התמונה של פינוי האנשים מהכביש תיכנס, אלא התמונה של אותו שוד בנק אלים.